הרב שלום ארוש אמר פעם משהו שהיה לי קשה להסכים אותו, לא הבנתי אותו. אנחנו משדרים כבר שנים ברדיו, והוא תוכנית לפניי בחמישי בלילה. אז אני מגיע לפעמים, שומע אותו קצת, ושמעתי אותו אומר שאדם צריך להגיד תודה גם על מה שקשה לו ולא הולך לו ורע לו. מילא תגיד, להגיד תודה על מה שטוב לי והולך לי, אני מבין, צריך להגיד תודה. אבל על מה שרע לי וקשה לי, איך אני יכול להגיד תודה? ואז היו לי בראש הרבה מחשבות על העניין הזה, עד שיום אחד ראיתי בעל שם טוב הקדוש, על הפסוק, השם צילך על יד ימיניך. כלומר, האדם והצל שלו הם אותו דבר. אדם הולך, הצל הולך איתו. אדם נעצר, הצל נעצר איתו. הוא מרים את היד, הצל מרים את היד. כמו מראה, אתה עומד, נותן חיוך, תנו חיוך, חייך לך בחזרה. אומר הבעל שם טוב ככה, כמו שהאדם עומד מול המראה, זה מה שמשתקף, גם ההתנהגות של האדם כלפי שמיים, זה מה שהוא מקבל. אתן לכם דוגמה. אדם בא ואומר, רגע, מה, אני התפללתי ואתה לא עונה לי, ונתתי צדקות, והלכתי לצדיקים, והלכתי קברות צדיקים, ועשיתי, ועשיתי, ואני כל פעם שומע אנשים שהיה להם ניסים, ורק לי לא. איך נקרא אדם כזה? בסתר ליבו יש לו תרעומת, הוא כועס. אז מה המראה מחזירה לו בחזרה? אומרים בשמיים, אתה, יש לך תרעומת, אתה כועס? אוקיי. בוא ניקח את הספרים שלך עכשיו, ונבדוק אם גם לנו יש סיבות שתהיה לנו תרעומת עליך. ואז מסתכלים ואומרים, וואי, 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 תראה הבן אדם הזה, איזה מחשבות רצות לו בראש. אוי ואבוי לו אם היינו מראים את המחשבות שלו על מסכי הענק, הוא היה קובר את עצמו באדמה. זה עוד יש לו תלונות? בואו נעבור רגע לעיניים שלו. וואי, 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 אם היינו מראים לעולם מה הוא רואה בעיניים, הוא היה קובר את עצמו מבושה. והדיבורים שלו, והלשון הרע שלו, ואחד בפה ואחד בלב, העבודה לאנשים וקומבינות. אומרים, אוקיי, עכשיו, לנו יש תרעומת עליך, נתנו לו ביתה, ועיפים אותו החוצה. אז הוא עוד יותר מתרעם, נכנס למעגל שהוא מתרעם, בודקים אותו, בועטים בו, מתרעם, בודקים אותו, בועטים בו, לך תצא מהמעגל הזה. כי זה כמו הצל, איך שאתה מתנהג, מתנהגים איתך. בוא נלך לכיוון השני, הפוך. בא אדם ואומר, בורא עולם, אתה צדיק על כל הבא עליי, כי אמת עשית, ואני הרשעתי. אני לא יודע, לא מגיע לי כלום. הבאת אותי לעולם, גידלת אותי, אכלת אותי, היה לי בגדים, היה לי בית ספר, היו לי הורים. אני עד היום יש לי הכל, יש לי בית, יש לי מיטה עם סמיכה, יש לי מקלחת עם מים חמים, יש לי אוכל מקרר. הכל בסדר, ואני פשוט תודה רבה לך, אתה אין כי הוא השם. ואז הוא יכול ככה בקטנה גם להגיד, יהי רצון שגם מה שקצת אני מרגיש לא נעים עם זה, תיתן לי גם את זה. אומרים, בן אדם הזה, הוא אומר תודה, והוא, יש לו הכרת הטוב, וכולנו שונאים כפוי הטובה. גם אנחנו בין הבריאות, אתה תעשה למישהו טובה פעם, פעמיים, עשר, והוא כל פעם כופר בטובה שלך ויורק עליך, אתה לא תוצא להסתכל עליו בכלל, זה מובן. אבל שבן אדם פרגן לך והוא אומר תודה ואין עליך, ותודה, נשמה, ואני אוהב אותך, ותודה שעזרת לי, אתה אומר, למה לא? למה לא בכיף, בשמחה? אומרים בשמיים, בוא ניקח את הספרים שלו ונראה איזה טובות הבן אדם הזה עשה, ונתחיל לתת לו עוד טובות. ואז מסתכלים ואומרים, פה הוא נתן צדקה, פה הוא אמר איזו מילה טובה למישהו וחיזק אותו, פה הוא עזר, פה הוא עשה, פה הוא בירך שהכל נהיה בדברו, פה הוא הניח תפילין. אומרים, וואו, וואו, כמה טובות הוא עשה. בוא, הוא אומר שטוב לו, בוא נראה לו מה זה טוב. מתחילים לשפוך עליו טוב, והוא אומר תודה, ועוד יותר תודה. אומרים, הוא אומר עוד פעם תודה, שפוך לו עוד טוב. כלומר, הרעיון של הרב שלום ארוש הוא מדויק. גם כשאתה חושב שזה רע לך, תדע שזה טוב. הכל תלוי בגישה. אם אתה בא ואומר, תודה על כל מה שיש לי, אני רואה, אני שומע, יש מיליונים אנשים בבתי חולים, מחלקות אונקולוגיות, בתי כלא, בתי חולים, חולי נפש, אני לא שם, תודה. והכל בסדר, יש לי איזה משהו ככה, הבעיה מציק לי, מעיק לי, הבן שלי, הבת שלי, השלום בית. ואתה מביא את זה ממקום שהכל טוב, ורק אנא ממך, תן לי גם את זה, בוודאי שהכל ייפתח והכל יהיה טוב.
תודה רבה להשם על כל הטובות שעשה לנו, ותודה רבה להשם שהביא לעולם את הרב שלום ארוש.